אני רוצה להזמין עכשיו לפאנל מיוחד בנושא מיתוג מקצועי בתחום של ענף הסייבר. אני רוצה להזמין את האורחות המכובדות של הפאנל, את ענת גולדין, מומחית בתחום ההגנה על שרשרת האספקה בארגונים, מנהלת תחום אבטחת מידע וסייבר בבנק דיסקונט, לשעבר ראש התחום בחירה לרגולציית הסייבר מערך הסייבר הלאומי ויועצת המנכ״ל לקידום נשים ולטכנולוגיה וסייבר. את ליה צור, מומחית מהבולטות בישראל בתחום ניהול סיכונים, מרצה באקדמיה באוניברסיטת חיפה, אוניברסיטה רייכמן ובקריה האקדמית. בעברה שימשה כראש התחום מניעת הונאה ומעילות ומנהלת סיכוני סייבר בתהליכים עסקיים של קבוצה דיסקונט, ובשנים האחרונות מנכ"לית חברת בוטיק לייעוץ והכשרה בתחום ניהול סיכונים LT Risk Management. את רומי לירם, מומחית בתחום שיווק ומחירות במגזר הסייבר ההגנתי מעל ל-15 שנה, לשעבר מנהלת מחירות בחברות הסייבר הגדולות בעולם, איפרווה, טופין, סיסקו ומואר, וכיום דירקטורית מחירות לאזור אימא בחברת הגנת הסייבר הישראלית. ריזבל, נכון? אמרתי לא נכון. עדן כץ, חוקרת סייבר בחברת אקסטנצ'ר, פעילה חברתית בנושא של שילוב נשים בענף הסייבר, ואחת מהמובילות של קהילת האקריות לשילוב נשים בעולמות הסייבר. זהו. כן. שאר אינן. זה עובד או לא? טוב. עובד. אז אחד... אתה רוצה עוד אחד? לא, לא, די, די. אני לא אעמוד בזה, מספיק. זה נקרא. אז אנחנו נקצר ל-20 דקות, לצערי. בסדר? כי יש לנו עוד שתי הרצאות, כל אחד לקחה מיקרופון. חסר לנו מיקרופון, טוב, לא משנה. אנחנו נשלים. אז אני אקצר, כי באמת התוכנית שלי הייתה, כן? החלפתי משקפיים, ויש איזשהו גיל שאתה צריך לבחור בין אם לראות את הטקסט לבין את הקהל. אז את הקהל אני לא רואה, בסדר? אז יכולים לצאת, אני לא אשים לב, אז תעדכני אותי לי אם קרה משהו דרמטי, בסדר? אז אחד הנושאים באמת הכי מורכבים, שבאמת מסתכלים עליהם בניהול קריירה, זה הנושא של מיתוג. ולשמחתי, באמת בשנה, שנתיים האחרונות, זכיתי לאיזושהי הצצה מאחורי הקלעים, לא נתחיל לפרט כרגע איך, מה קורה לנשים בתחום שצריכות לפתח את המיתוג הזה? כמה זה קשה? והשיחה פה היא, בחרתי אתכם בקפידה, הייתה צריכה להיות עוד משתתפת, לצערי היא חלתה הבוקר, אז היא לא הגיעה, אבל ממש כשחשבתי על הפאנל, לא הייתי צריך לחשוב את מי אני רוצה, זה ישר צעק, בסדר? לא הייתי צריך. עכשיו, הרעיון היה במיוחד להביא נשים שונות אחת מהשנייה. גם בתפקיד, גם בסגנון, גם בסגנון הכתיבה, גם בסגנון הפוסטים. בסדר? כדי לנסות באמת להוציא מקסימום תובנות, כמו שניבת התכתבנו, מקסימום תובנות לאיך אפשר לעשות את זה. אז נתחיל רגע עם ענת, אני לא אקריא את הכל. התוכנית שלי הייתה להקריא פוסט של ענת, זה עיקר דקה, אז אין לנו את הדקה הזאת, מיוני 2021, שבו ענת מצולמת יחד עם מיגה לונה, שהיא מחתימה אותו על אמנה, שבמערך הסייבר יהיה לפחות 50% נשים. שוויון בין מספר הנשים לבין מספר הגברים. עכשיו, זה באמת יותר חזק. רמי, אני לא רואה את כל הכפיים. את זה את רואה, אני כן רואה. יפה. והשאלה היא, אמיתי לחלוטין, האם בשנת 2023 עדיין צריכים לנהל מאבק שכזה? אם זה לא משהו שהוא ברור, כן, כי יש רגולציה ויש חוק לגבי שוויון הזדמנויות במקומות עבודה. האם צריכים, חייבים לקדם כזה דבר או להביא את זה לתודעה, כי זה לא מספיק ברור? כן. אחרי, את שאלה הבאה. אני ארחיב. אז ככה, בשנת 21 באמת חתמנו על חזון לשוויון מגדרי, לקידום נשים לתפקידי ניהול טכנולוגיים, גם בתחום הסייבר, ואני יכולה לומר שיש 50% נשים במערך הסייבר הלאומי, אבל הם לא בתפקידים טכנולוגיים, הם לא בתפקידי ניהול, זה הפער. ובכל מקום... אני יודע, כי התכתבתי עם נעמה. אני כבר השגתי לך את הנתונים. יש לי מחליפה מדהימה, אגב, כיועצת מנכ״ל עכשיו. אז בכל אופן, המאמצים הם בלתי פוסקים. אנחנו, כמו שאתה אמרת בפתיחה של הכנס הזה,
זה שזה שאנחנו הגענו לאיזשהו מעמד או איזשהו מיצוב, זה רק מטיל על הכתפיים שלנו יותר אחריות, לעזור לדור הצעיר, לנשים שנכנסות או פוסעות לכיוון קריירה בתחום, והם רגע להרים ידיים, או לחשוב שזה יפגע בהם בחיי המשפחה, אז זה לא. זה פשוט עניין של החלטה. זה לדעת שאת עושה את זה, את רוצה את זה, ולמצוא את הדרך. יש אמצעים, באמת, מכאן ועד סוף העולם, להבין שזה יקרה, לקבל את העזרה, לקבל את האיזון. אנחנו צריכים להבין... רגע, יש על זה עוד שאלה, כן. על הדרך. אז צריך גם 23. אם אנחנו מסתכלים רגע מה שקורה באמת גם היום במציאות הפוליטית, את אומרת, אם זה לא נמצא בתודעה ולא מדגישים את זה, זה לא משהו שקורה מאשר עצמו. שזה נקודה חשובה. ליה, בסדר, אני לא אקריא, גם לליה היה לי פה איזשהו מניפסט ארוך, אני אקצר. מי שמסתכל טיפה על הקריירה שאת עברת, אז באמת מסתכלים על 10 שנים מאוד משמעותיות שעשית בבנק דיסקונט. מה שיפה פה שיש פה נציגות בכל דבר. את עזרת את בנק דיסקונט, היא חזרה לבנק דיסקונט, זה יפה. רק שלא תכי למערך הסייבר, אז תזרוך להפות. אחר כך. כן, אי אפשר לגייס אותה, אין סיכוי. ואין לך סיכוי שלם את המשכורת. היית שם בתפקידים בכירים, ניהלת מחלקה של ניהול סיכונים, מניעת מעילות, באמת עשית תפקיד משמעותי, אני מכיר קצת את הבנק הזה מקרוב. אני רוצה רגע שתיקחי אותנו לאותו רגע מלפני 4.5 שנים, שקיבלת החלטה שבעיניי, אני חושב שזה אחד ההחלטות הכי מטורפות שבן אדם יכול לקבל, זה לעזוב מקום עבודה כמו בנק, עם מנטליות שאתה כבר רגיל אליה הרבה שנים, ואתה אומר, וקביעות, וכל מה שמגיע, כי בבנק, אתה כולם מחכים לגיל של הפנסיה, לספור את המיליונים שמקבלים בפנסיה, זה לקבל את ההחלטה מפני 4.5 שנים, לעזוב את הכל, ולא רק, הייתי יכול להבין אם עבר, היית עוברת להיות שכירה במקום אחר, לא. להקים חברה, לפתח תחום הדרכה שלא קיים בארץ, אף אחד לא מדבר בשפה שאת מדברת, אף אחד לא מבין מה את רוצה, כשאת מדברת, אני מבין מה את אומרת, אבל רוב האנשים שאת מדברת איתם על ניהול סיכוני סייבר, כמו שהדס עכשיו הסבירה, המנכ"לים בכלל לא מבינים על מה מדובר, או שהם בורחים מהאחריות. אני רוצה רגע להבין מה עבר לך בראש לפני 4.5 שנים, ומה למדת מזה שגם אחרות יכולות ללמוד מזה. זו שאלה קצרה ניסיתי. מעמד קצרה? טוב. לא שאלתי מי הסטייליסטי שלך, התאפקתי. ועכשיו מה אני עושה? עונה על זה או עונה על זה? לא עונה על זה, לא. זה אמרנו, זה סוד מדינה. זה בסטנוגרפיה, אני אתן לך בדיחה קטנה על הסטניסטית שעזבתי, אז זה ככה שמעו שעזבתי וכולם היו מאוד מופתעים, כי גם, נקרא זה ככה, הייתה לי הצלחה בבנק דיסקונט, יש פה גם נציג שעבדתי בזמנו, הסיסו של בנק דיסקונט פה, דרך אגב, בדרכן, אז... הייתי באמת בהצלחה, הייתי בשיא שלי, והיה לי אפילו טוב, והיה לי כיף. ואז פתאום, וגם צעירה, פתאום אני עוזבת. גם אני מצעירה. אז בא אליי אחד מהקומה, ושאל אותי, ליה, את הולכת להיות סטליסטית של מנהלות? ואני התחלתי לצחוק, אז זה ככה קוריוז. טוב, לשאלתך, זה לא משהו... שבאתי בצבעים של הבנק היום, אבל... כן. של הקריה, סליחה. הצבעים של הקריה, הבנק ייתן את הספר הקריה. טוב, די, חיזור נשים, בגדים וזה, לא, יש דברים גם, יש גם סייבר. זה לא החלטה שמקבלים ביום אחד, ברגע אחד, זה החלטה שמתבשלת לאורך שנים. תמיד הייתי אוף מוזר בבנק, ואמרו, כבר התרבות הארגונית כבר תכניע אותה, והיא לא הצליחה להכניע אותי. אפילו הייתה לי שיחה של אחת על אחת עם המנכ"לית שעבר המדהימה שהייתה לבנק דיסקונט, לילך אשר טופילסקי, ואני מדברת ואנחנו ככה לגבי איזשהו עניין, ואז היא מסתכלת ואומרת לי, ליה, אני רואה מה יושב לפניי, מה את עושה בניהול סיכונים, כאילו, כי אני לא קשורה כביכול ב-DNA, באופי, בווייב שלי, אני יותר שייכת לעולם שיותר מתאים נגיד לשיווק, וזה קשור כי גם הבנק הייתי שונה והרגשתי שאני לא מצליחה להביא את מלוא הפוטנציאל שלי לידי ביטוי.
זה מה שהרגשתי, וזה התבשל עם כמה שנים, יחד עם כל מיני תהליכים תודעתיים, אישיים, שעוברים סדנאות, ובעצם לקח לי כמה שנים להבין, אוקיי, אז מה אני רוצה. זה היה מאוד קשה לקבל את ההחלטה, בסוף אני מנהלת סיכונים, ישבתי עם אקסל, ראיתי מה ההוצאות הקבועות שלי, והאם אני יכולה לאפשר לעצמי, בהנחה שאני לא קונה שום בגד, לא יצאת למסעדות, ואמרתי, אוקיי, הנשמה שלי זה שווה את זה. נראה לי שעל המסעדות ויתרת על הבגד לא. אבל זה שווה את זה, ואני חייבת להגיד עוד משהו. אני לא תיארתי עצמי, כלומר, אם הייתם אומרים לי שאני אגיע לשמינית ממה שהגעתי, הייתי אומרת לכם שאתם חיים בסרט, שזה לא הגיוני, שזה לא אפשרי, זה היה הרבה מעבר לחלומות הכי ורודות. אבל זה נכון. זה היה הרבה מעבר לחלומות הכי ורודות שלי. מי שמכיר את הפעילות שלך, בדרך כלל אומרים, עליי שאני לא יושן, אני חושב שאני יכולה להתכתב איתך באמצע הלילה, גם את לא. אבל לפעמים, לפעמים את ישנה. לפעמים זה אפשרי. אז זה לגבי השאלה, ולגבי שאלת גם מה אני מצאה מסר. אז רגע, חכי, זה נעשה בבסוף. אוקיי, בסדר. אז רומי, גם בוא, אני מקצר, היה שאלות יותר מורכבות. עשית באמת מסלול די מטורף. במסלול שלך היית 15 שנה, התחלת לפני, אבל אני מסתכל רגע על 15 שנה האחרונות, היית בכל החברות האמריקאיות הגדולות שנמצאות בישראל, שוונדורים בתחום הסייבר. ועל סמך ההיכרות שלך, ודווקא עם נשים קולגות למקצוע, גם מה שעובר עלייך ועבר עלייך, אבל גם, כי אני חושב שיש לך ראייה טיפה מכל הקהילות שאת נמצאת שם. למה לוקח לנשים הרבה יותר זמן לקבל את ההחלטה של להתחיל לבנות את המיתוג המקצועי, הרבה פעמים כשהם ברמה טכנית מאוד גבוהה, או רמה מקצועית מאוד גבוהה, ועדיין הם לא עושות את היציאה לדרך. איפה זה תקוע? טוב, קודם כל, אני לא בטוחה שרוב הנשים עושות את זה. כלומר, רוב הנשים לא עושות את זה עדיין. ואנחנו מאוד רחוקים ורחוקות מלעשות את זה. אני חושבת שהמקום שבעצם מגיעים אליו, זה כשיש לך כבר איזשהו יש לך. ביטחון והוכחות אמיתיות שהצלחת למכור. כשאת עושים overachievement, כמה פעמים? לא פעם אחת, כי פעם אחת זה לא מספיק, זה פוקס. עשית פעמיים, שלוש, אולי ארבע, אז את יכולה להגיד לעולם שוואלה, את יודעת למכור ואת בסדר. את כמו הגברים האלה. ואני חושבת שזו טעות, ואני חושבת ש... לא הייתה לי ברירה, אלא לעשות את זה, זאת אומרת, לצאת מהארון ולעשות אאוטינג לעצמי בעצם, כי הבנתי שאף אחד לא יעשה את זה בשבילי, וברגע שהתחלתי לעשות את זה, זה הגביר יותר את ההצלחה שלי, כי בעצם פתאום ראיתי שגם אנשים ניגשים אליי, ואני ואת הכרנו ואמרת לי שאני מכירה אותי. כן, ראיתי, עשיתי חיפוש, אז יש לך תמונה עם רום, יש לך תמונה עם ענת. תכף אני אגיע רגע לגברת הצעירה פה. אבל בעצם גם ניגשו אליי, ופתאום התחילו להציע לי עבודות, ופתאום הכל התגלגל, ופתאום אני ראיתי שיש לזה כזה כוח. למה להיות מאחורי הקלעים? למה לא להיות על הבמה? אז אני אקח רגע עוד שאלה, בסדר? שדווקא תכננתי לשאול איזה... 10 דקות עכשיו ראיתי, כי מה שרשום בפתק אין סיכוי. למה כל כך קשה? דווקא אני אקח רגע את הפלטפורמה שהיא הפלטפורמה למיתוג מקצועי. הפלטפורמה, בסדר? ואני לא אציין שמות, כי באמת חלקם היו פה בבוקר, הלכו, חזרו. למה כל כך קשה לאישה בהדליין של 300 תווים לרשום את המילה מומחית בתחום משהו? אז לפעמים רגע מומחית, כן, לפעמים זה גם צריכים לריב איתכם, אני אומר את זה מהצד שלי, לריב איתכם, אז תרשמי מומחית, לא, תרשום יועצת, לא רוצה יועצת, תרשמי מומחית, את לא יועצת, איך יועצת? יועצת זה שנה שנתיים, מומחית זה אחת ש-15 שנה ולימדה את כולם. למה כל כך קשה, או אפילו נשים שיש להם תואר PhD או דוקטורט בתחום כזה או אחר, שכל כך קשה להם לרשום את הדבר הזה? איפה הקושי הזה? ואם אחת מכם רוצה אחר כך להוסיף, אז בבקשה. זה בדיוק כמו בחיפוש עבודה. שדובר קודם וכבר די ידוע, אם את לא עומדת בכל הקריטריונים, על כולם את יכולה לעשות וי, אז את לא תשלחי קורות חיים. דרך אגב, אני לא כזאת. אבל אותו דבר, אם את לא מחשיבה את עצמך כ-100% מומחית בדבר הזה, או למשל, אני לא מומחית בכל מה שקשור בסייבר, אני מומחית אולי במשהו קטן, או שאני יודעת הרבה מאוד דברים על משהו מאוד ספציפי, אז לא אכתוב על עצמי מומחית.
בתור אישה. טוב, אז עכשיו, מזל שלנו, כן? שיש לנו כאן מישהי קצת שבאה מנקודה אחרת. בסדר? ופעם ראשונה פגשתי את עדן במציאות, זה היום, אבל אני מכיר את עדן חצי שנה. אמיתי, מכיר את עדן? אני ממש ביקשתי אותך. אמיתי לחלוטין, אותך ואת דקלה. ממש, זה היה לצוד אתכם, אמרתי, אני לא רוצה, אני רוצה אותה ספציפית, אם זה בא מישהי אחרת, אני לא רוצה. עכשיו, תיקנת אותי, רשמתי 24, אז היית צריכה להשאיר את זה, תלמדו אותה אחר כך. אני רוצה רגע, יש פה איזה פוסט שכתבת לפני שנה, 4 חודשים, שרשמת, with great power come great responsibility, ואז את רשמת לסיכום שנה 2022 מבחינתך, ואחד הדברים מדהימים, כי באמת, תובנות שאתה מקבל מגילאים יותר, מבוגרים, ואז רשמת, אני לא צריכה לחכות לגיל 40 לבצע אותו, יש לי הרבה רעיונות בראש, אני לא צריכה לחכות לגיל 40 לבצע אותם, אני לא מחכה לדברים, אני יוזמת אותם, אני לא מחכה שיפנו אליי, אני יוצרת את הקשרים, החובה של כולם זה להיות סקרן, לשאול, לגלות, בקיצור, אני, כמו שנקרא, צחקתי מקודם, נאמץ אותך, מה שנקרא לקרבתנו, כבר אימצנו אותך לקרבתנו, זה בסדר, אני רוצה רגע להבין מה הדור שלך, כי בכל זאת, לפחות אני כבר עברתי איזשהו דור מעלייך, מה הדור שלך מזווית הראייה שלך רואה שלצורך העניין, אני לא אגיד אותם, אני אגיד אותי, הדור שלי לא רואה, בנושא של מיתוג. כלומר, מאיפה מגיע, באנגלית קוראים לזה אודסיטי, כאילו כמו, לא חוצפה, זה כאילו עומר תעוזה. כן. מאיפה מגיע התעוזה הזאת? להגיד, אני לא מחכה לתביאו לי את התעודה הזהות, תרשמו לי, אני עכשיו מומחית. אני מומחית, קדימה, יצאתי לדרך. אני חושבת שזה משהו שאני חווה, וגם אני רואה את זה אצל חברות שלי ואצל חברים, שאנחנו דור שמאוד מחפש מי אנחנו כבר מגיל צעיר, מגדיר את עצמו, חושב מה הוא יכול לעשות, מסתכל קדימה לאן הוא רוצה להגיע, ומחשבה יוצרת מציאות נורא שגורה אצלנו. ואני חושבת שזה הנקודת. בתקופה שלי היה לי אולי תוכנית אחת, שתיים של יזמות, משהו כזה במסגרת של התחלות קטנות, והיום יש מגמות של יזמות, יש הרבה יותר מיינדסט של זה כבר מגיל צעיר, גם לנשים, גם לגברים, פעילויות אחר כך. המיתוג הזה, זה בשבילנו, אנחנו חיינו, אני גדלתי עם פייסבוק מגיל 13, כלומר ברגע שמותר, לי היה כאילו את הפייסבוק, אני מה שנקרא עם 13 שנה עכשיו בפייסבוק, וכל העולם הזה של רשתות. אני צריך לקשת שום מעורים שלי לפייסבוק. כל העניין הזה של רשתות חברתיות. אני רשמתי 24, אני 26, היא נקנה אותי היום. שבוע שעבר, כן. תודה. ואנחנו דור שגדלנו עם הרשת החברתית הזאת, כחלק מהזהות שלנו, כחלק ממי שאנחנו כבני נוער, כחלק מהדרך שאנחנו מתקשרים, והרשתות הנוספות, מבחינתי לינקדין זה עוד רשת חברתית, התוכן שם יותר מקצועי, היכולת שהיא תקשר שם יותר מקצועית, אבל זה עוד רשת חברתית שאני מבלה בת הזמן, כמו שאני מבלה באינסטגרם, בטיק טוק ובפייסבוק. אני אגיד משהו אחד, שכשמסתכלים באמת על הפיד שלך, אמיתי, כפיים באמת, אני רוצה לשמוע אמיתי, על הפעילות המדהימה שאת עושה כדי לקדם נערות, נשים צעירות בתחום. אני לא חושב שראיתי, רשמתי לי, אני לא יודע איפה רשמתי, גם בשיקוד, נכון? גם בשיקוד את מתקדמת, כן. גם בהקריות. שיקוד זה הקריות, הקריות זה הכי גדול. נכון, הייתי זה 5-6 מקומות. נכון, כן, ממריאות של ה... של ה... עם הנערה, נכון? איך זה נקרא? ממריאות של מרכז לחינוך סייבר. כן, ויש בקיצור איזה 4-5, אולי אפילו יותר מקומות. אני חושב שזה מדהים מה שאת עושה. באמת מגיע לה, תקשיבו. אמיתי לחלוטין. וזה ראוי להערכה. עכשיו, בגלל שהיא סימנה לי 5 דקות, וראיתי, אני לא יכולה להגיד שלא ראיתי, אז אני אקח רגע את מה שליה אמרה לי, ששאלת הסיכום צריכה להיות, 1.5 דקה כל אחת, מה המסר שלך לנשים שיושבות בו בקהל, מבחינה של 1, להזניק את הקריירה, 2, לצאת מאזור הנוחות, ולהתחיל לבנות את המיתוג המקצועי, שאחריו, שברגע שמתחילים אותו, כמו שרומי ככה התחילה להגיד, שאחריו פתאום, הדברים לא נראים אחרת. יאללה, ענת, התחלנו איתך. את רוצה, את מתחילה, סליחה. ליה. אני רוצה להגיד,
עדן? עדן. עדן, היא עושה עבודה נפלאה בכל הכבוד, ויש איזשהו קטע שמתחתנות, מביאות ילדים, שיש שם איזושהי נפילה, ושם צריך לעזור ולתמוך. אז זה אני רוצה להגיד, כאילו, בלי קשר. כלומר, יותר קל לעשות את זה כשרווקות מאשר ש... אין לי מושג איתך, אגב. לא נראה לי אצל עדן. זה קל ללא ילדים. מה המסר שלי? להאמין... עדן תכנתה כבר את חבר שלו, הוא מתוכנת. הוא יקום בלילה להעניק את הילדים, הוא יחליף חיתולים. יש משהו בזה שכאילו, שציפייה חברתית. אני, עם הילדה הבחורה שלי, ממש הכשלתי אותה, והתחלתי תואר שני ביחד. אמא שאמרה לי... יש לך עכשיו ילדה, אולי תפסיקי ללמוד, איך שאמרה לי את זה, המרוקו עלה לי וקיבלתי 95 במבחן שבוע אחרי הלידה. המסר שלי אליכן, להאמין בעצמכן, ושאתם יכולות, ושגם אם תיפלו שוב ושוב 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 ושוב, בסופו של דבר התמדה מנצחת. התמדה ואמונה בעצמכן. ויש משפט שאני מזכירה לעצמי, שמעתי אותו לפני לדעתי 15 שנה, וכל פעם ככה הוא עולה לי. הדרך להצלחה רצופה כישלונות. מי שלא נכשל גם בסוף לא יצליח. אז זהו, זה המסר שלי. נהדר. לפני כמה שנים, כשעבדתי בסיסקו, עבדתי בחור שאמר לי, את הלא כבר יש לך, לכי תקחי את הקן. ואימצתי את המשפט הזה, ואני מפזרת אותו לעולם. זה דבר אחד. דבר שני, התחלתי לכתוב את ההצלחות שלי. ברגע שהתחלתי לכתוב אותם, פתאום ראיתי אותם על דף, וזה לא היה משהו שאולי היה, לא היה, דמיינתי, לא דמיינתי. ברגע שכתבתי אותם, והם היו ממש מוחשיות, אפשר לומר, זה נתן לי המון כוח ועזרה. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה להיות מוקפים באנשים כמוך, שבאמת מייצרים מציאות אחרת, ובזכותך יש לי פה המון חברויות ואנשים שאני מקושרת אליהם, שלא הייתי מגיעה אליהם ever, וזה פותח עוד קשרים ועוד קשרים, וזה פותח גם את הראש לדברים שלא לא הייתי מודעת עליהם קודם, כמו לכתוב בצורה מסוימת, לעשות דברים מסוימים, ללכת לכנסים מסוימים, והמון דברים שאנחנו לומדים אחת מהשנייה. אני חושבת שהטיפ הכי חשוב זה לאמן את השריר של לפנות לאנשים, במיוחד אפרופו הרשתות, שזה נראה מאוד מנוכר, ואתה מדבר וכותבת לתוך מחשב, בסוף בתוך כל הפרופילים להם יש אדם בצד השני. וזה שמחתנו, האהבה הישראלי הוא מאוד בלעזור ולשתף ידע, ואתם רק צריכות לעשות את הצד הראשון של להגיד מי אתן ומה אתן רוצות בצורה יפה ומנומסת, אבל אתם תגלו כזאת אהדה וכזאת עזרה, נתינה חזרה, אז באמת רק להשתחרר רגע ולהגיד בסדר, אז אני אכתוב והוא לא יגיב, או אני אכתוב והיא לא תגיב לי, אבל 1, 2, 3, 4, הבן אדם החמישי, השישי כבר בטוח יענה לכן. טוב, אז מהניסיון שלי אני חושבת שנגעתי כמעט בכל מגזר. התחלתי במגזר הפרטי כעורך הדין. המשכתי למגזר הציבורי במערך הסייבר הלאומי. ועכשיו אני בבנק, בשוק העסקי. אני חושבת שהמגוון הזה נותן מנעד של אפשרויות, פותח דלתות. גם פותח רשת חברתית, שאני מסכימה פה והילל מחזק לנו אותה. וגם בכלל יש לנו את האפשרות להתחבר. הטיפ השני שלי זה תקום בבוקר ותתלבשי לתפקיד הבא שלך. וזה לא עוד משפט וזה לא מטאפורה. אני חושבת שאתה קמה בבוקר, מתלבשת לתפקיד שאת שואפת להשיג, את תשיגי אותו. זה כמו שאומרים, אתה תאמר שזה קורה וזה יקרה. גם אם זו הייתה רק משאלת לב. והדבר האחרון, אני רוצה לגעת רגע בעניין של איזון בית עבודה ואימהות, שככה עליה זרקה לחלל, וזה כל כך נכון. העניין הזה הוא לא לוותר, כלומר, אני חושבת שאף פעם לא עצרתי, לא בילד הראשון, שתוך שבועיים חזרתי לספסל הלימודים בתואר הראשון, ולא בילדה השלישית, ששנייה אחרי שהיא נולדה התחלתי תואר שני, ולימודים בטכניון, ואני לא חושבת ש... זה פוגע בנו בבית. אני חושבת שזה בדיוק ההפך, זה מייצר מודלינג. אחרי זה גם הבנים שלי,
וגם הבת שלי מסתכלים ואומרים, אמא לא מפסיקה ללמוד. אז כשלא תהיה 100% בבית ולא תהיה 100% בעבודה, זה לא אומר עלייך כלום. זה אומר שאת פשוט נותנת את עצמך ומחלקת את עצמך להרבה מאוד אזורים שחשוב לך, ויחד עם זה בונה קריירה. נהדר. אז היינו ממשיכים, תבינו, יש פה עוד 3 דפים רק שאלות, ולא נגענו כמעט בכלום, אבל אני רוצה להגיד לכם תודה מקרב הלב, כי זה לא קל לעמוד, מה שנקרא, לחשוף את הכל, כן, ולדבר בכזאת זה. תודה רבה שבאתם. יש לנו 2 הרצאות מהירות, ואנחנו נגיד לכם להתראות. קדימה.